אנשים לא מבינים שאני הולכת ואני מצלמת את עצמי. אני פשוט רציתי לחסוך זמן לפני שאני נכנסת למכון. בוקר טוב לכולן. ביקשתם ממני להכין סרטון על שיווק ופרסום. אז זה מה שאני הולכת לעשות לכם היום. אני הולכת לתת לכם כמה טיפים למי שבתחילת הדרך, למי שמתקשה, למי שעדיין אין לה הרבה לקוחות ולא יודעת איך לפרסם את עצמה, חוץ מכרטיסי ביקור ופליירים. אז אני גם הולכת לספר לכם על הדרך שלי ואיך אני התחלתי ועוד כל מיני דברים מעניינים. אז תישארו איתי ונתראה בהמשך. ביי. טוב, נכנסתי למכון ולפני שאני מתחילה לדבר איתכם, אתם תכף תבינו למה אני מצלמת לכם את שולחן העבודה שלי, כדי להראות לכם בדיוק איך לקוחה נכנסת אליי למכון, מה היא רואה ואיך אני מקבלת אותה. אגב, זאתי ענתוש. מי שלא מכיר את ענת, רגע, אני אקרב את זה אליה בזום. היא רק עושה עליי זומים. אז זאת ענתי, והיא מנהלת השיווק והמחירות. מרביתכם מכירות אותה. אישה מקסימה. והיא זמינה בכל שעה. ברור. את הטלפון שלה אתם מכירות. אני ממליצה להתחבר אליה לפייסבוק, כי באמת שם היא יורד תמיד כל הדברים החדשים, הכל מתעדכן אצלה בפייסבוק, גם אצלי כמובן, אבל היא באמת אשת הקשר, ואיתה תוכלו לדבר, להתייעץ, לשאול, להזמין. היא עושה משלוחים לכל הארץ והיא מאוד מאוד דואגת לכם ולי. טוב, אז אנחנו נחזור אליי לשולחן. אז זה השולחן בעצם שלי, שולחן עבודה שלי, שבו הלקוחה נכנסת ואני מקבלת אותה. ומיד אנחנו נתחיל בסרטון ואני אתחיל להסביר לכם בדיוק למה היה חשוב לי לצלם לכם את השולחן שלי כשהלקוחה נכנסת למכון. אז שוב, בוקר טוב בנות. היום אני הולכת לדבר איתכם, כמו שאמרתי, על שיווק ועל פרסום. מישהי שיצאה מבית ספר ולא יודעת איך להמשיך, איך להתחיל, מישהי שתקועה באמצע הדרך. אני קצת אשלב במה שאני אומרת לכם גם מהסיפור האישי שלי, כי סך הכל אני באתי מאותו מקום. אז אם זה מעניין אתכם, פשוט תמשיכו לצפות. טוב, אז ככה, אני מורחת קרם ידיים כי יש לי כזה יובש, בטח ראיתם את זה בסרטונים. טוב, אז יצאת כרגע מהבית ספר ואין לקוחות. עכשיו, אני גם יודעת שהרבה שיוצאות מבית ספר העבודה לא כל כך טובה. אני יכולה לדבר על עצמי. אני סיפרתי, אני יצאתי מבית ספר, אם אני עושה עבודה 4 שעות, אז אני לא יודעת לעבוד. אז קודם כל מאוד מאוד חשוב העבודה. אתם יכולות ללכת לשווק ולפרסם את עצמכם, אבל אם העבודה לא טובה והקישוטים מאלפים, אף אחד לא תחזור, אף לקוחה לא תחזור. אז אני מדברת איתכם, אבל אני נורא רוצה שבתור התחלה פשוט לשים לכם דגש הכי חזק על העבודה, כי זה מה שיביא לכם עוד ועוד ועוד לקוחות, והכי חשוב, הלקוחות שהגיעו אליכם יחזרו אליכם. אז ככה, צילמתי לכם את השולחן עבודה שלי, לא סתם. אתם מכירות את השולחן עגלה הלבן הזה, שכולן קונות ושמות ככה פריימר, אבקה, נוזל, שני מכחולים, שני לקים, כמה קופסאות של קישוטים, וזהו? כאילו ככה לא מקבלים לקוחה. לקוחה באה ויושבת אצלכם שעה, או במקרה שלי, 3-4 שעות לפני 12 שנה. היא צריכה לראות שולחן עשיר. השולחן שלי קורס. וככה אני אוהבת אותו, וככה גם היה אצלי בבית. השולחן תמיד היה ככה, והיה לי עוד שולחן פה בפינה, שפה בעצם הייתי שמה עוד קישוטים ועוד חומרים, ופה איפה שאני מקבלת אותה, היו סטנדים שעומדים עם קישוטים. היו סלסלאות עם נצצים, עם אבנים, אבקות אקריל, צבעי אקריל. השולחן היה עמוס, לקוחה שיושבת אצלכם על השולחן. אין לה מה לעשות מלבד קצת פטפטת ודברת, אבל היא מסתכלת. וזה נורא יפה לראות שהשולחן עמוס בדברים. את נראית מקצועית, את נראית מישהי שיש לה חומרים ויש לה דברים ויש לה מה להציע. לא שולחן שחומרי העבודה מול הלקוחה. מה זה מעניין אותה? מה זה מעניין אותה לראות אבקת אקריל ונוזל אקריל?
אז זה טיפ מאוד מאוד חשוב שאני גם נתתי אותו לפני 12 שנה לבנות, כי אני מההתחלה ידעתי שהשיווק שלי מתחיל מהשולחן, ממני. זה לא פליירים, זה לא כרטיסי ביקור. ברגע שהיא נכנסת אליי, זהו, אני צריכה להשאיר אותה, את הלקוחה, אצלי. אני צריכה לתת לה את החשק לחזור אליי עוד פעם. אז זה הטיפ הראשון שבאמת אני רוצה לתת לכם. הטיפ השני זה הציפורניים שלנו. טוב, אני לא דוגמה היום, כי הרבה בנות גם בונות עליי, מי שבא פה להדרכות, וגם אין לי זמן לטפל בציפורניים שלי מבחינת בנייה או מילוי. אבל אתן, בתחילת הדרך, אני הלכתי כמעט כל 3 ימים עם דוגמאות חדשות וצבעים חדשים. אני לא הייתי עושה לעצמי פרנץ', למרות שאני אוהבת מאוד להיות עם פרנץ', מכיוון שאני רציתי ללכת בסופר, ואני רציתי ללכת במקולת ובמשביר ובכל מקום אפשרי, ושיקחו לי תיאב ויגידו לי, וואו, מי עשה לך? ואז אני שולפת את הכרטיס ביקור ואני אומרת אני. עכשיו, אני יודעת שיש הרבה בנות שלא אוהבות קישוטים, ומרביתכם אוהבות גם את הפרנץ' של לבן, וחלקכם גם לא אוהבות בכלל, אבל מה לעשות, זה חשוב, תיכנסו לסופר פארם, יש דיילת יופי שלא תהיה מאופרת, שלא תציע, תיגש אליכם ותגיד לכם, אפשר לעזור לכם, והיא לא תהיה, היא לא תראה טיפ טופ, זה בדיוק אותו דבר. אתם צריכות למכור את עצמכם, וזה המחירה שלכם. המחירה שלכם זה הציפורניים שלכם. נורא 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 חשוב, במיוחד בתחילת הדרך, אין לכם עבודה, הלוח זמנים שלכם פחות צפוף, תשקיעו בזה, תדברו עם הידיים כשאתם מדברות, בכל מקום אפשרי, וזה גם מביא לקוחות. הדבר השלישי, הטיפ השלישי, זה לדבר בלי הפסקה. אין לי, לא היה לי, מלבד החיוך שלי, והסבלנות שלי, והאהבה שלי, כי המקצוע הזה זה גם אהבה. את צריכה לאהוב אנשים, את צריכה להתחבר ללקוחות. כל לקוחה זה עולם אחר, זה סיפורים שונים. לפעמים זה אותו ראש, אתם זורמות יחד. למרות שאמרתי המון פעמים בסרטונים, לקוחה זה לא חברה. תסתכלו, אני לא אחזור על זה כרגע בסרטון הזה. צריך מאוד מאוד להיזהר עם זה. תזרמו, תהיו חברות, תהיו הכל. אבל יש איזשהו גבול דק שלא חוצים אותו, כי ברגע שלקוחה משלמת כסף, היא לא חברה. אז נורא חשוב לתת ללקוחה עניין. כשהיא מגיעה, היא לא רוצה לשמוע את הצרות שלי. לא מעניין אותה שאתמול בערב רבתי עם הבן זוג שלי, ולא מעניין אותה שהיום בבוקר הבן שלי הרגיז אותי, או שאני במינוס בחשבון, והבנק לוחץ עליי, והבעיות לא נגמרות. זה לא מעניין את הלקוחה. הלקוחה באה אלייך כמו שהיא באה לספר ולקוסמטיקאי, והיא מדברת והיא משתפכת, ולקוחות של 12 שנה זה כבר כמו משפחה, הן מאוד קרובות, אני יודעת כבר עליהן הכל. אבל הלקוחה צריכה להבין שהיא באה אלייך לא רק בשביל לעשות עבודה טובה, אלא גם כיף לה. כיף לה אחרי יום עבודה לבוא אלייך. כיף לה אחרי חופשת לידה, אחרי שיש לי לקוחות שהמשיכו איתי עם ההיריון והלידה, והגיעו אליי, והיו הרבה פעמים שהם באו בערב ואמרו לי, חלי, איזה כיף, כל היום חיכיתי רק להשתחרר מהבית ולבוא בכיף לשעה של הפינוק שלי. כי יש מוזיקה ואני צוחקת ואני מדברת ואני מדברת איתם. לא בגלל שזה העבודה וזה מה שאני צריכה, כי אני אוהבת את זה באמת. ולכן מאוד מאוד חשוב כשאת בתחום הזה, לאהוב את זה, לאהוב את זה מכל הלב, זה משתקף עלייך, רואים את זה, שאת אוהבת את העבודה, את אוהבת את האנשים, את אוהבת את הלקוחות. זה טיפ מאוד מאוד חשוב שכדאי להשתמש בו. עכשיו, עוד דבר חשוב, קישוטים במתנה. במילוי אתם לא נוגעות. אני לא אוהבת את המבצעים ואת ההנחות, וחברה מביאה חברה על מילוי במתנה או 50%. מילוי זה המשכורת שלך, לא בנייה. מילוי, כשהיא חוזרת, את אוספת עוד ועוד ועוד לקוחה, זה המשכורת שלך. לא נוגעים בזה. אין הנחות ואין מבצעים על מילוי. זה טיפ מקצועי שלי, אני מציעה לך אותו מכל הלב. ככה נהגתי בהתחלה וככה אני חושבת. הדבר שאת יכולה כן לתת זה קישוטים. קישוטים במתנה. זאת אומרת, את יכולה להגיד הלקוחה שלך, אם תביא חברה, הקישוטים לך ולה במתנה. זה משהו נחמד, זה משהו מקסים שאת יכולה לעשות. הלקוחה גם תאהב את זה. יש לקוחות שאוהבות קישוטים בכל הציפורניים, או ככה ב4 אצבעות. אז זה דבר מאוד יפה שאת יכולה לתת להם במתנה ולפנק אותם. אני לא משתמשת אף פעם במילה מבצע, אני אוהבת מתנה. זה נשמע הרבה יותר מעניין ויותר מושך מאשר המילה מבצע.
הדבר האחרון שאני יכולה להציע לך זה באמת ללכת לעשות שיתוף פעולה עם רשתות שיווק, עם הדיילות יופי. אני בזמנו הלכתי לרשתות שיווק ופשוט הסתכלתי על בנות שהן נראות טוב, הן מטופחות, הן מדברות המון עם הידיים. נגיד, סתם דוגמה, נכנסתי לסופר פארם וראיתי דיילת יופי שנראית מאוד מטופחת, מאוד חביבה, מאוד נעימה, עם ציפורניים מטופחות, והיא מדברת והיא מציעה והיא מדברת הרבה עם הידיים. אני גם מדברת הרבה עם הידיים אם אתם שמות לב. אחת כזאת זה כרטיס ביקור הולך על שתיים. ואני פשוט ניגשתי אליה ואני הצעתי לה את השירותים שלי, נתתי לה כרטיס ביקור ואמרתי לה שאני מוכנה לתת לה טיפול כזה בכל חודש במתנה, גם את העבודה וגם את הקישוטים. אחת כזאת שמדברת עם הידיים ואני עושה לה דברים מעניינים ויפים, מן הסתם ישאלו אותה איזה יפות הציפורניים, מי עשתה לך? היא פשוט מוציאה את הכרטיס ביקור שלי ומקבלות איזשהו קישוט במתנה, וככה אני מצליחה מאוד מקום להוציא ולהביא אליי לקוחות הבית. אני התחלתי מהבית. לגבי פרסום בחוץ, הפרסום בחוץ שאני עשיתי בתחילת הדרך, היה לי את החוצפה אחרי שסיימתי בית ספר לפנות לפנינה רוזנבלום ומיכל נגרין ולהציע להם שיתוף פעולה. מה זה אומר? אני הלכתי לחנות אומנות וקניתי סטנדים מעץ מאוד מאוד גדולים, 150 טיפסים על כל סטנד, בהתאם למיכל ולפנינה. מה זה אומר? לפנינה הסטנד היה בוורוד, עם נצנצים, כל מיני לבבות, שיבוץ של אבנים. למיכל היה הרבה פרחים, הרבה רקעים בסגנון שלה. קבעתי פגישה עם הסופרוויזריות של החברה, ולצערי נחלתי אכזבה. הוצאתי ים של כסף בתחילת הדרך. וזו נקודה שאני רוצה לעצור. אתן חייבות להיות רעבות להצליח. זה נורא נורא קל לשבת בבית אחרי שסיימתי בית ספר. וואלה, איך אני מביאה את הלקוחות? ואין לי לקוחות, ואיזה תחרות יש? ובכל רחוב יש בונת ציפורניים, ובבתים ובמכונים. אז מה? הם רק שהם יאתגרו אתכם, אתם תעשו דברים שהם לא עושות. אם אתם תשבו במקום ותגידו לא הולך לי, כי אני יודעת שיש קשיים, יש קשיים בעבודה, ויש קשיים עם הלקוחות, ויש קשיים לשמר את הלקוחות, יש קשיים, אבל כל עסק חדש שפותחים יש קשיים. אף עסק לא נבנה ביום, ואם אתם לא תעבדו קשה, אתם לא תגיעו לשום מקום. לכן נורא נורא חשוב הרעב הזה, הרעב להצליח. תכניסו לכם לראש, הבית, הבישולים, הניקיונות, הילדים, שום דבר לא יברח, הכל יישאר אותו דבר. אם אתם תמשיכו להתרכז בדברים האלו ולהגיד אני לא יכולה, אני לא מספיקה, אין לי זמן, תפני זמן. תמיד אפשר לפנות זמן ולהמשיך. אז אני חוזרת לפנינה רוזנבלום ומיכל נגרין, קבעתי פגישה עם הסופרוויזריות של החברה והגעתי לבת ים עם מוניות, עם סכום שהוצאתי מהכיס, קרוב ל-1,500 שקל על כל הדבר הזה. והסופרוויזרית הסתכלה עליי ואמרה לי, תקשיבי, זה מאוד מרשים, זה מאוד יפה, אבל המוצרים של מיכלי נמכרים בלי הצורך שאת תבואי ותציעי את השירות שלך. מה שאני אמרתי זה לשים סטנדים בחנויות של מיכל נגרין, בכל הסניפים שלה, לפחות בארץ, ומה זה לפחות? בארץ. ופשוט מי שקונה חולצה, בגד, תכשיט, מקבלת ממני במתנה בניית ציפורניים וקישוטים. אני ממש הלכתי רחוק כדי להביא את הלקוחות אליי. אני לא מאמינה בפליירים האלו בתיבת דואר, שהם נראים כמו של הצבעים והאינסטלטורים, זה לא מכובד. זה פושטי כזה, לא אהבתי זה, אני עשיתי את זה, אבל לא אהבתי את זה, לא חזרתי על זה. ואני גם לא אוהבת את הפרסום במקומונים של רמת גן או בעיר שאתם נמצאות, רחלי נייל, שלי נייל, אני לא אהבתי את זה, זה לא מביא את הלקוחות, זה נראה כמו כולם, רציתי משהו אחר. ואז הסופרוויזרית אומרת לי, תשמעי, המוצרים באמת נמכרים, אנחנו לא זקוקים לזה. וזה אחרי שיחות איתה, וזה אחרי כל ההוצאה שעשיתי. אז מה? אז הלכתי ופניתי לפנינה רוזנבלום, ודיברתי עם הסופרוויזרית של החברה. אמרתי לעצמי, כאילו, אז זה היה מסע ומתן של כמה חודשים שזה נמשך, ואמרתי, זהו, הנה, זה שלי, ואני אוכל להכניס את זה לכל מיני מקומות שפנינה רוזנבלום מוכרת את המוצרים שלה. אבל לצערי, היא חזרה אליי והיא אמרה לי, תקשיבי, אני באמת לא יודעת איך להגיד לך את זה רחלי, אבל פנינה רוזנבלום פותחת בית ספר לכל מקצועות היופי ולקוסמטיקה, ובין השאר יש שם גם קורסים של בניית ציפורניים. היא לא צריכה אותך.
ואני כל כך כל כך התאכזבתי. תראו, זה שני נשים גדולות, שני נשים מצליחות, שאמרתי אולי אני אעשה שיתוף פעולה איתה. אבל תסתכלו על הרעיון, תסתכלו על הדרך. נלחמתי, לא התביישתי, היה לי את החוצפה לעשות את זה, וזה מה שאני רוצה שגם אתם תעשו. תפתחו את הראש, תפתחו את העיתונים. אני יכולה להגיד לכם שאני לא ויתרתי, קיבלתי את התשובה מהסופרוויזרית של פנינה רוזנבלום, כתבתי לה מכתב, בזמנו פנינה הייתה גרה מאוד קרוב למכון שלי, כתבתי לה מכתב של איזה 8 עמודים, והלכתי ושמתי לה את זה בתיבת הדואר בבית שלה, ואמרתי לה שאני בתחילת דרך ואני מאוד אשמח, ובאמת אני אעמוד לרשותה ואני אעשה את הכל ללא תשלום, אם היא יכולה לעזור לי, אני לא מתכוונת לקבל מן המתנות ושום דבר בחינם, אני אעבוד קשה בשביל זה. אבל לא קיבלתי תשובה, וזה בסדר, אני מבינה. אבל הסיפורים האלו זה רק להמחיש לכם מה באמת אני עשיתי בתחילת הדרך על מנת להצליח. תיקחו את זה, תיקחו את זה למקומות אחרים. סיימתי עם מיכלי, מיכל הגרים ופנינה רוזנבלום. לאן פניתי? לסופר פארם, לניו פארם, למשביר. פתחתי את העיתון, ראיתי את הפרסומים שלהם, התקשרתי לסופרוויזריות של החברה, ואמרתי להם, תקשיבו, אני רוצה לתת לכם את השירותים שלי בחינם, במתנה. אני אשים שולחן אצלכם במקום, כל מי שתקנה בקופה, ב-50 שקלים, ב-100 שקלים, קוסמטיקה, תרופות, שמפו, לא משנה מה, תבוא לשולחן, אני עושה לה מניקור וקישוטים במתנה. אז הם אומרים, באמת, זה לא מצריך מאיתנו? אמרתי להם, לא. הדבר היחיד שזה מצריך מכם, נכון, אתם מפרסמים בעיתון על עמוד שלם? שימו שם קובייה קטנה שרחלי בר מגיעה לסניף, נגיד ביום ראשון, בין השעות 10 עד 1, וכל מי שקונה בסכום אתם תחליטו, 100-150 שקל, מקשטת את הציפורניים שלכם במתנה. זהו, זה התשלום שלי. וואלה, הם הסכימו. ומשם פרצתי. ואתם חושבים שהסתפקתי בפרסום הזה? כל אחת שישבה בשולחן והגיע ישר מהקופה לקשט ולקבל במתנה, שמתי הרבה מאוד קישוטים שעושים אותם בבנייה, כמו קישוטי אקווריום שהם מחזיקים יותר. וכל אחת שאמרה לי, וואי, אני רוצה את זה, אמרתי לה, תראי מאמי, אני מצטער, את זה עושים בבנייה, ואני לא באתי לכאן עם ציוד ומכונות, את זה קחי כרטיס שלי, ואת זה את יכולה לבוא אליי הביתה, אני אעשה לך 50% ואני אעשה לך בניית ציפורניים. זה בנייה, זה חד פעמי, הכסף זה המילוי, זה המשכורת שלי. אז מה, אכפת לי לתת לך 50%? אני בתחילת הדרך, אין לי אף לקוחה. וככה עשיתי וככה התחלתי. זו הדרך, הרעב הזה להצליח, הרעב הזה לפרוץ קדימה. אני ישבתי בבית עם ילד בן 5, הגדול שלי ליאור, ותאומים שנולדו, ומשכורת אחת של בעלי, אין הכנסות, אין כסף. לכן היה לי את הרעב הזה להצליח. אתם צריכות לעשות בדיוק אותו דבר. היום המצב הכלכלי הרבה יותר קשה. יש הרבה לקוחות שלי שעובדות גם בשתי עבודות. לכן, אם אתם לא תהיו רעבות להצליח, ולא תגידו לעצמכם, אוקיי, סיימתי בית ספר, עכשיו מתחילה העבודה הקשה, זה לא יזוז. אני באמת שומעת הרבה מאוד בנות שמוכרות ציוד ביד 2. למה? כי קשה להם להתמודד, גם העבודה, הן לא מצליחות להתמודד עם כל הבעיות של ההתרוממויות והשברות של הציפורן. ולכן גם פתחתי פה את הערוץ, ואני אעשה כל כך הרבה סרטונים וכל כך הרבה טיפים וסודות בציפורניים שיעזרו לכם לפחות בחלק הזה. ואני אעשה גם סדרה של סרטונים, לתת לכם טיפים על מנת איך לפרוץ, איך להביא לקוחות. זה אפשר להגיד סרטון ראשון, אבל אני אעשה כמה שבאמת אני ממש משתדלת לספר לכם מפה, מהנשמה, מבפנים, כמה נלחמתי בתחילת הדרך. ואם אתם לא תלחמו, אף אחד לא ילחם בשבילכם, גם לא הבן זוג שלכם וגם לא אמא, אף אחד. זה רק אתם מהכיסא הזה צריכות פשוט להתקדם הלאה. אז יש שיתופי פעולה, לפתוח את הראש, לפתוח עיתונים, לראות עם מי אתם יכולות לעשות. יש את הפייסבוק היום, יש את האינטרנט היום, יש לפתוח אתר היום. היום המדיה, האמצעים היום הם הרבה יותר רחבים וגדולים מלפני כמה שנים. תשתמשו בזה, ואני מאחלת לכם מכל הלב שתצליחו. אני תמיד פה לכל שאלה. תרשמו לי תמיד בתגובות כאן למטה מתחת לסרטון, אני עונה תמיד. אני מקווה שנהניתם מהסרטון, אני מקווה שעזרתי לכם,
ונתראה בסרטון הבא.